ברוכים הבאים לשליחה אוטומטית של הודעות SMS או מייל לקבוצה גדולה מאוד של אנשים. חשוב לזכור שלא מדובר בסתם הודעה שכתובה באופן זהה, אלא מגדירים הודעה בפורמט מסוים פעם אחת, והיא משוכתבת באופן אוטומטי לכל נמען. ניתן למשל להגדיר הודעה מהסגנון הזה: אינך מתבקש להגיע ביום X שעה Y אל הכתובת Z. אתם המשתמשים יכולים לכתוב איזה הודעה שאתם רוצים, באיזה מילים שאתם רוצים, כאשר כל המילים הרגילות האלה יופיעו באופן זהה לכל לקוח, וה-X, Y וה-Z או כל אותיות לטיניות אחרות שתרשמו יוחלפו לפי היום, השעה, הכתובת של הלקוח. השימוש הוא חינם למעט שליחת SMS שהוא מתבצע באמצעות סקייפ והוא זול מאוד ביחס למפעילים אחרים. פשוט מאוד לתפעול, עניין של מילוי של מספר שדות בלבד והכל מוכן לשליחה. ניתן לשליחה למספר נמענים בלתי מוגבל, יכול להיות 300, 400, כמה שרק רוצים. מהיר מאוד לתפעול, עניין של 5 דקות מקסימום למלא 3-4 פרטים, וכל השאר זה עניין של שליחה של ההודעות, שהוא כמובן הזמן הזה משתנה לפי מספר הנמענים, אבל מבחינת המשתמש זה עניין של 5 דקות. השליחה יכולה להתבצע באמצעות SMS או ג'ימייל או שניהם יחד. זאת אומרת, כל שליחה שאתם עושים במערכת ל-100-200 נמענים, אפשר להחליט ששולחים להם את זה רק באמצעות SMS, אפשר להחליט שכל השליחה תהיה בג'ימייל, או אפשר להחליט שנשלח להם גם וגם, גם דרך SMS, גם דרך ג'ימייל. שליחה גם באמצעות מייל וגם ב-SMS גורמת לכך שיש סיכוי גבוה יותר שהמשתמש יקבל את התזכורת לתור. לעומת זאת, שליחה באמצעות מייל בלבד היא חינמית. ההצעה שלי היא לשלב בין כל סוגי השליחות. נראה כרגע איך מתקינים את תוכנת הסקייפ. אחר כך אנחנו נגדיר חשבון משתמש ונרכוש נקודות זכות. את כל זה אנחנו עושים פעם אחת בלבד, וזאת כדי שיהיה לנו איך לשלוח SMS מהתוכנה. אז שוב, כל מה שאני אראה לכם עד לרגע שאני אגיד לכם זהו, את זה עושים פעם אחת בלבד. אז כדי להתקין את תוכנת הסקייפ אנחנו הולכים אל האינטרנט אקספלורר, דאבל קליק עליו, אוקיי. בכתובת למעלה אנחנו כותבים את הכתובת הבאה: www.skype, הנה, ככה זה נראה, skype.download_skype for computer. זה כל הכתובת. נלחץ על הכפתור, ופה נלחץ על הכיתוב הזה, כאן על החץ, ו-Open when done. נחכה. נטען.
אוקיי, במסך שנפתח כאן, אנחנו יכולים לבחור איזה שפה שאנחנו רוצים. אנחנו נבחר כאן עברית. זה למעשה השפה שבה התוכנה של סקייפ תוצג. אנחנו נשתמש בעברית. נלחץ על אני מסכים המשך, פה, בכפתור הזה. המשך. נלחץ על המשך. ונחכה שהתוכנה תותקן. אוקיי, נפתח לנו כאן המסך הבא. זה אנחנו נסגור. כאן אנחנו, במסך שנפתח, אנחנו נלחץ על צור חשבון, פה, כדי להגדיר חשבון חדש לסקייפ. אנחנו התקנו כבר את סקייפ, עכשיו אנחנו מגדירים חשבון משתמש. אנחנו נלחץ, אפשר כאן להשתמש במספר טלפון וסיסמה, אנחנו נשתמש בדואר אלקטרוני. אתם צריכים לבחור דואר אלקטרוני שיש לכם, שאתם משתמשים בו עדיף של החברה, ולהגדיר אותו פה. אני אגדיר חשבון משתמש שלי. זה לא חייב להיות חשבון ג'ימל, יכול להיות איזה חשבון שאתם רוצים. מה שחשוב זה שכאן תוקלד הסיסמה שבאמצעותה אתם נכנסים למייל הזה. אוקיי, אחרי זה כאן אנחנו רושמים את שם החברה שלכם. אני ארשום פה את המילה שם חברה, ואתם למעשה רושמים את שם החברה, וזאת כדי שכאשר כאשר הלקוח יקבל ממכם את הודעת ה-SMS, יהיה בכותרת של ההודעה שם החברה שלכם, והוא ידע שה-SMS הגיע ממכם. עכשיו מבקשים ממני לאמת את דואר האלקטרוני, אוקיי? מה שזה אומר שאנחנו צריכים ללכת עכשיו לכתובת דואר אלקטרוני, שכאן אותה כתובת דואר אלקטרוני שאתם הגדרתם קודם, ושמה יש לכם הודעה מסקייפ עם קוד הבטחה מסוים, שאותו צריך להזין פה. אז אנחנו הולכים עכשיו אל חשבון המייל שלנו. אני הולך אל שלי, אתם כמובן הולכים לחשבון שהגדרתם לסקייפ. אוקיי, אחרי ההגעה לחשבון של סקייפ, אני נכנס אל חשבון המייל שלי, אל אותו DD Customer, והנה אני רואה כאן את ההודעה, את כתובת הדואר האלקטרוני שלך, ויש בתוך ההודעה הזאת קוד 4877 במקרה שלי. אני פשוט לוקח את הקוד, עושה קופי, ושם אותו איפה שכתוב הזן קוד. אתם כמובן תיקחו את הקוד שלכם.
ולוחץ על הבא. מחכה. תכף אנחנו נכנסים עכשיו אל חשבון הסקייפ שהגדרנו. תכף הוא יופיע לנו חשבון סקייפ. אוקיי. במסכים הבאים אנחנו לוחצים על המשך, הם לא מעניינים אותנו. תתחיל להשתמש בסקייפ. כרגע יש לנו את תוכנת הסקייפ, ומה שאנחנו צריכים לעשות, דבר אחרון כדי שנוכל להשתמש לצורך SMS, זה להגדיר נקודות זכות. אז איך אנחנו מגדירים נקודות זכות? יש לנו כאן כיתוב שקוראים לו סקייפ, נקיש עליו, ופה כתוב רכוש נקודות זכות של סקייפ. שתי קליקים עליו. ופה אתם מקבלים את החבילות שיש לכם. $10 זה אומר, זה מספיק לסדר גודל של 250 SMS'ים. זאת אומרת, זה באמת זול, בטוח תעשו את החישובים, אתם תראו שבאמת המחיר ל-SMS הוא ממש זניח. האופציה הזאת אפשר שימוש בטעינה אוטומטית כשהיתרה נמוכה, אומרת לכם שבמידה ואתם הגעתם ליתרה נמוכה, אז הסקייפ בעצמו ירכוש לכם שוב את אותה חבילה מחדש, כדי שתוכלו להשתמש לשליחת SMS'ים הבאים. אני כרגע לא אלחץ על זה, אני אעשה המשך. בשדה הזה אנחנו נרשום את אותו דואר אלקטרוני שהגדרנו לסקייפ. אז הדואר האלקטרוני שלי היה הדואר הבא. שלכם כמובן, את שלכם. לחץ על הכפתור. נזין את אותה סיסמה שבאמצעותה אנחנו נכנסים למייל הזה. ונלחץ על היכנס. לחץ פה סייב, אם יופיע לכם. ופה מתמלא לי פרטי הכרטיס אשראי, ומה שצריך לעשות אחרי כל המילוי פרטים זה ללחוץ על שלם כעת. אני לא אמלא פה את הפרטים, אתם כן. וצריך לזכור שאחרי שמשלמים צריך לחכות יום אחד מקסימום, זאת אומרת אחרי יום אחד אתם יכולים לשלוח SMS'ים מהתוכנה שאנחנו נראה לכם.
זה מה שקורה בסקייפ. קחו את היום שלם, אל תתעצבנו שאתם רואים שלא מצליחים לשלוח. אחרי יום אחד זה אמור להיות בסדר. עד עכשיו הראינו לכם איך מתקינים את תוכנת הסקייפ, איך מגדירים חשבון לסקייפ, ואיך משלמים עבור נקודות זכות. כאן אתם לא רואים, אני לא שילמתי באמת עבור נקודות זכות, לכן אתם לא רואים את הסכום כסף. אצלכם אמור להיות לכם סכום כסף שמראה את התשלום ששילמתם לנקודות זכות. אז את כל הדבר הזה עושים פעם אחת. אחרי שאתם עושים את זה, אפשר מהתוכנה שנראה לכם אחר כך לשלוח SMS. הסברנו לכם, אנחנו צריכים גם להגדיר חשבון ג'ימייל בכדי שיהיה אפשר לשלוח מהתוכנה אימיילים, ונגדיר עכשיו את חשבון הג'ימייל. שוב, זה הגדרה חד פעמית, פעם אחת מגדירים את זה והחשבון ג'ימייל שלכם מוכן, ומהחשבון ג'ימייל הזה אפשר לשלוח אימיילים מהתוכנה. איך עושים את זה? נכנסים לגוגל כרום, דאבל קליק עליו, לחיצה, כאן מקישים את הכתובת הבאה, Enter. כתובת הבאה, אם יש לכם רשימה של ג'ימיילים אז היא רשומה כאן, ואתם מוסיפים, לוחצים על Add Account, כמו שאתם רואים כאן. במסך שנפתח אנחנו לוחצים על Create Account. וכאן אנחנו מגדירים את חשבון הג'ימייל שלנו. אני מציע לכם שאנחנו נרשום את ה-My Company. אני ארשום את My Company, אתם תרשמו את שם החברה שלכם. גם כאן. ופה בוחרים שם משתמש. אני אבחר את השם הבא. נדמה לי שיש כבר כזה. אני אבחר את השם הבא. My Comp 4. זה השם משתמש שלי. צריך לבחור סיסמה לחשבון הג'ימייל. והיא צריכה להיות חזקה, בירוק כאן. שוב חוזרים על הסיסמה. יום ההולדת שלכם, אתם רושמים אותו כאן. מי אתם? מסחרים. וכאן אתם רושמים את הנייד שלכם ללא הספרה הראשונה. אני ארשום את שלי. כאן אתם רושמים כתובת אימייל ישנה שכבר קיימת אצלכם. זה לא חייב להיות החשבון ג'ימייל, זה יכול להיות כל חשבון, אבל זאת כתובת אימייל שבמידה ויש בעיות באימייל החדש, תקבלו הודעות לאימייל הישן כדי שתוכלו לפתור את הבעיות. אני רושם כתובת הבאה ואני עושה next step. כאן אתם מתבקשים לגלול ולאשר את ההסכם. לחוץ על I agree. וכאן אתם מתבקשים, אתם הולכים לקבל לנייד שאתם הגדרתם קוד שלמעשה יאפשר לאמת את החשבון שלכם,
ומה שאתם צריכים זה פשוט ללחוץ על, זה מסומן, לסמן את הטקסט מסאג' וללחוץ על continue. עכשיו נשלח לכם לנייד קוד אימות, ואתם אמורים להזין אותו. אז אני רושם אותו כאן. אתם פשוט מה שכתוב לכם בסלולרי, אתם פשוט מעתיקים את אותו מספר, ואתם לוחצים על continue. אוקיי, נוצר לנו החשבון, לוחצים על continue to Gmail. והחשבון נוצר. נחכה שהוא יסיים. דבר נוסף שצריך לעשות זה כדי שיהיה אפשר לשלוח מהמייל הזה את ההודעות של התוכנה שלנו, אנחנו צריכים להגדיר הגדרה נוספת. ללכת לפה, Google Application, ללחוץ על My Account, במסך שנפתח, ללכת ל-Sign in ב-Security, לגלול, ויש פה כיתוב של Connected APPS Strudel Sites. דאבל קליק עליו. אוקיי, ואם גוללים עד הסוף, כמעט עד הסוף, יש לנו כאן כיתוב שקוראים לו Allow Less Secure APPS. מה שצריך לעשות זה לקחת את הסימון הזה ולהביא אותו לצד ימין, את העיגול לצד ימין שהוא הופך לכחול ואז הופך לאון. ומעכשיו האפליקציה ניתן לשלוח מהמייל הזה, באמצעות המייל הזה, את כל ההודעות של התוכנה שלנו שאנחנו נראה בתוכנה.